We're continuing, thank you. אז אם אני הייתי שם, הייתי אומר לו, מה אתה ממציא דברים? מאיפה לקחת את זה? אבל כנראה, אני חושב ככה, זה לא שהוא עשה מזה מינק. הוא באמת, הוא עשה קובץ שבס, כי הדסים זה יפה, זה קובץ שבס, אבל אם יהיו שתיים, אז אני אזכור, לא שהדסים זה, שמונח בהדסים האלו, את הזוכר ושומר, אני אזכור שיש שני עניונים בשבס, זוכר ושומר. בשבילי אני צריך כל השבס לזכור שיש זוכר ושומר. הוא אמר, תראה את מה כל ישר, ככה הם אוהבים מצוויס, חביבים מצוויס, שלא מספיק לו, שלא מספיק לו, לחור, אנחנו, בואו נסתכל על עצמנו, בואו נעשה חשבון הנפש. אנחנו חושבים על שבת, חושבים על קדוש השבת. אני מתוודא בפני כולם, אני אומר וידוי דבורם, אצלי שבת זה אוכל. אוכל טוב, אני מכיר שצדיק, שהוא אפילו כשהוא אוכל מאכול שבת, הוא משאיר בצלחת, רק לוקח שני כפות של מרק וכל השאר משאיר, מרוב שהוא דבק בקדוש השבת, הוא אפילו לא מרגיש מה הוא עושה פה. אבל מרוב בני אדם הם לא ככה, וגם קראתי פעם על הדור דסן רבי, באברום יצחק, שהוא היה בתוך המרק המקפיד, שכל כפית שהוא מכניס לפה, יהיה בזה אחד, איך אומרים, בבל אחד, היו בבלח, קיטניאס, שהיו בינס באנגבלז, שהיה קיטניאס אחד ולוקשן אחד, כנגד יוד ווב, הקיטניס זה היוד והלוקשן היתיה זה כנגד הווב, שיהיה יוד ווב של שם הווי, אז הכניס את השם הווי בתוך האוכל של שבת. אבל אנחנו קטנים, קטנים, אני מתוודא שאצלי השבת זה סעודה יפה, ויושבים על השולחן בנמת סבתא ויושבים, לפעמים אני הולך לנכד ונהנים לראות את הנכדים ונהנים לשבת ולדבר ובינתיים עוסקים בתיקון העולם, מדברים איך לתקן את העולם ומה צריך לעשות, מה היה צריך לעשות ומה פעם היה צריכים ואיך היום זה לא כמו פעם וזה שבת. אחר כך אחרי שאני אוכל ביום אני יושב על ספה ונדם את הדימו עמוקו לכמה שויס וזה השבת. אבל זה כזה נמוך, כזה מדרגה נמוכה. אז הכן הזה פה רצה לזכור, כל השבת זה ירד שני הדסים. יש זוכר ויש שומר, וזה השבת. ואיך הוא יהיה, והוא לא סומך על עצמו שהוא יחשוב על זה כל השבת. הוא צריך לראות משהו, לראות שני דברים מכובדים שזה הדסים, ועל ידי זה הוא יזכור את הכובד שבת. ואז רב שמעון היה נוחה דייטוי. וכל זה אנחנו צריכים ביום הזה של הגברמה להכניס לעצמנו. כמה שנוגע לנו, אני חושב, להתחזק ולדעת, יש לי כיפוס עצומים. כשאני אומר, ברוך אתו השם, על מלוכים ושרופים רועדים מפחד, ומשתכלים עליי בקנה, תראו מה הוא יכול, ואנחנו לא יכולים. אנחנו עומדים, ונסעתי לכל מלכים בין העומדים האלה, מלך הוא עומד על מדרגה אחד כל הזמן, בן אדם הוא מהלך, הוא כל הזמן מהלך, מהלך. ונחיה ולא נמות, נכון יש חשך וערבוביה ואפלה, אבל אנחנו עם הכוחות הפנימיים שלנו אנחנו נתגבר על זה. אומר הצדיק הכהן,
בגלל זה, כשחזר רצו להגיד שיש שני אנשים באותו עיר עם שאותם שמות, אז הם לא אמרו שני רובן בירחס, שני שמן, הם אמרו שני יוסף בן שמן בירחס. זה סוגיה בסוף בבבסה וסוגיה בבחרס ברג יש בחור, שני יוסף בן שמן בירחס, כי הסוף יהיה שיתאחדו היוסף והשמן הבא פלוגתו של יוסף, יהיה אחדס ביניהם, ויהיו שניים בירחס, זה יהיה מוצוי. כל יהודי יראה שצריך את הדרך של יוסף, שיהיה שלימוס גמור, גם בפנימיוס, גם בחיצוניוס, אבל בן שמן. זה יהיה מאיפה זה יגיע היוסף הזה, לא עשית לובי, בגלל בן שמן, בגלל שנשתמשו בכוחס של שמן. שמע השם, לשמוע את הפנימיוס, לראות מה יש בפנים, לדעת שבתוכי יש כוחס עצומים. זה נמצא בעיר אחת, וזה היסוד הזה אנחנו צריכים לקחת לעצמנו ביום הזה של הגבאים. כשכולם נוסעים לרב שמעון, צריך לדעת, אנחנו יכולים לחשוב על היסוד של רב שמעון פה, איפה שאנחנו נמצאים, להתחזק בעניין של רב שמעון, בעניין של פנימיוס התורה. בזה נזכה לצאת מהגולוס הזה, ולצאת מהגולוס של עצמנו, ובזה נזכה לקבל פני משיח במהרה בימינו. אמן ואמן. Thank you, Rabbi Kaplan.